בוקר טוב. מה את עושה פה? אני רוצה שכולכם תבואו אליי היום בשעה 12 למסיבה לכבוד חבר שלכם. מה? אני יודעת שאין דבר שיותר ישמח אותו, ואני לא רוצה להיות זאת שעומדת ביניכם. אה. וזה שלכם. זה הכסף שהפקחים לקחו. אני ממש מצטערת על זה. אני עשיתי טעות. אני עשיתי הרבה טעויות, ואני רוצה שאנחנו כולנו נפתח דף חדש. אם לא בשבילי, אז בשביל לירון. ותגידו גם לכל השכונה, לכולם יש מקום אצלי. בסדר? טוב, אתם באמת קונים את זה? אנחנו נהיה שם. כולנו. בשביל לירון. שירזי, בשעה 12 השכונה תהיה פנויה לגמרי. אלון, אני פשוט אחזיר את כל הכסף? מה, אולי היא באמת רוצה לפתוח דף חדש? אתם לא מאמינים? פשוט צריך להגיד, כאשר, איתן משתחרר היום.